אני כל יום שאני רואה אנשים שבאים אליי למקומות, זה מרגש אותי כאילו זה יום שפתחנו. וזאת האמת. חיפאי, בן 45, מאז הוא מתעמיד פה. שותף של אלי הדדי ודדי צורף המדהימים, שאנחנו ביחד כבר יותר משבע שנים. רוב המקומות ורוב הדברים שעשינו תמיד היו בחיפה. יש לנו פה ממול את מסעד ויבינו, שהיא האישה השנייה שלי. ויבינו עכשיו, אנחנו כרגע 9 סניפים בפריסה ארצית, עוד 2 בהקמה. לאחרונה פתחנו את הדלי קפה. היה לי כמה ברים בחיפה, היה לי ברברוסה, היה לי פרנג'ליקו, וביבינו, עברתי הרבה עסקים בדרך. כל הבגרות שהייתה לי וכל הניסיון, שמנו את הכל שם על צלחת. אני קצת משוחד, כי אני מאז ומתמיד גרתי פה בחיפה, וכמעט באותו מקום, באזור קרמליה. מבחינת מקום לגדל פה ילדים, נראה לי מקום מדהים. אני עוד לא יודע, אני עוד מעט ידע. לי יש חיבור באמת אמיתי וחזק לעיר הזאת. היא מאוד רבגונית, זאת אומרת, יש לך את האזור של הקרמל, ויש לך את האזור של העיר התחתית, ויש את האזור עכשיו שנפתח של שוק תלפיות, יש שם מקומות נהדרים, ויש לך את האזור של מתם. המבנה הטופוגרפי שלה זה יצר פה כל מיני אזורים שכל אחד יש לו את האופי שלו, שזה נורא נורא מעניין. מאוד אוהבים את הקהל החיפאי. בא, הוא מצביע ברגליים, הוא נאמן, כשאתה נאמן אליו, הוא מחזיר לך אהבה. המזל שלנו שצריכנו לשטוח את המקום הזה, חברו אלינו אנשים מדהימים. הכל פה בנוי עליו, וממנו תצא תורה, שזה רועי לשניאק, שף אופה מחונן, שהוא אחראי פה על כל הבצקים. הכל אנחנו עושים במקום יום-יום, אם זה הלחמי מחמצת, וכל מה שקשור בלחם, אם זה הלחמניות שלנו, לחמניות חלב, שזה פיתוח שלי, הפרצלים, הכל נעשה פה, נערז, הולך לסנדוויצ'ים, הקרוסונים שאנחנו עושים כל יום. לחץ, חרדות, עבודה קשה, חוסר שינה. בכלל, כל התחום הזה, כל מי שמתעסק בו הוא מאוד מאוד אמיץ. צריך לב חזק, ביצים גדולות וטירוף לדבר הזה, כי אחרת אין פה היגיון. אתה לא יכול לעשות את זה אם אתה לא אוהב את זה. תגמול האמיתי זה באמת התגובה של הקהל. לצאת ושעונים לך מילה טובה, ושלקוח אתה רואה שהולך וחוזר ויוצא מרוצה, ושעשית אותו שמח. זה הסיפור.